שני אפרוחים נפגשים. כתבה ריקי זקן. שני אפרוחים, שני חברים לא זהים. הם לא דומים, בקצה הנחל נפגשים. האחד צלה לעומק, השני נשאר ברדודים. הם יצאו מהבית, כעת הם שווים. אחד אומר משמאל, השני אומר מימין. אחד צוחק, השני רציני. אחד צועד בקו ישר, השני בפיתולים. שני אפרוחים כל כך שונים, הם לא דומים. והם החברים הכי טובים.